מצוות מחיית עמלק, ספירת עמלק. יש לנו כמה מצוות היום. יש, קודם כל יש מצווה, זכור ימות עולם, בינו שנות דור ודור. צריך יהודי לדעת היסטוריה. למה? בשביל מה צריך לדעת היסטוריה? כתוב, מי חכם וישמור אלה ויתבוננו חסדי השם. צריך לדעת היסטוריה. למה צריך לדעת היסטוריה? כבר אמרתי לכם כמה פעמים את דברי רב קוק, מצא כאן בעיניי. רב קוק אמר שצריך לתקן את המילה, לא לכתוב היסטוריה בטת, אלא לכתוב את זה בטר. אסתרקה. היסטוריה זה הסתרה של הקדוש ברוך הוא, הנהגה של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, חלק ממצוות האמונה, זה לראות את הקדוש ברוך הוא בכל מקום, במקום. היסטוריה זה אסתרקה. אמונה. מצוות אנוכי אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, זה גם כן היסטוריה. אבל לא רק זה, את ליל הסדר אנחנו גומרים בשירת חד גדיה, ושירת חד גדיה לפי הגאון מווילנה זה היסטוריה. נזכור, היסטוריה זה מצווה לדעת, אמונה, לראות את הקדוש ברוך הוא. אבל חבר וסרמן אומר שכיוון שהעולם נברא לפי התורה, מצווה, כמו שיש מצווה ללמוד תורה, כך יש מצווה ללמוד את הנהגת האלוקים בעולם. זה אחד, כללי, היסטוריה כללית. יש לנו מצווה מיוחדת לזכור את עמלק. זה מצווה פרטית, או שזה חלק ממצוות ההיסטוריה, מצווה פרטית. אנחנו ננסה לראות שבמצוות עמלק יש כמה מצוות. לזכור עמלק זה כמה מצוות. מצווה כללית להכיר את הקדוש ברוך הוא זה היסטוריה בכלל. זכור ימות עולם בינו שנות דור ודור. וגם כן זה עוזר, זכור ימות עולם זה יעזור לנו להבין בינו שנות דור ודור. אפילו מה שקרה השבוע ברוסיה עם המטאור שהתפוצץ, זה גם חשוב לדעת. למה? מה זה חשוב לדעת? אנחנו לומדים ביחזקאל שבמלחמת גוג ומגוג יהיה מלחמה של מטאורים נגד האויב. אז כדי להבין מה זה. למד חד. כתוב שיהיה מלחמה, שני דברים כתוב שם ביחזקאל. שחרב איש ברעהו, אני אקריא לכם את הפסוק בפנים. זה היסוד שאומר רמח"ל, הרע מכלה את עצמו, מה שקורה היום ברוסיה, בסוריה בעיקר. בסוריה, מה שאנחנו רואים, הרע מכלה את עצמו, כתוב כך, ונשפטתי איתו, וקראתי עליו לכל הרעי חרב, נאום השם אלוקים, חרב איש באחיו תהיה, ונשפטתי איתו בדבר ובדם וגשם שוטף ואבני אל גביש, אש וגופי תמטיר עליו ועל אגפיו עולמים רבים אשר איתו. התגדלתי והתקדישתי ונדעתי לעיני גויים רבים וידעו כי אני השם. זה הלכות גבול מוגו. חרב איש באחיו תהיה, זה קורה היום בסוריה. חרב איש באחיו. סור, איש עזר, קיל. צבי דבר. שקרה היום ברוסוריה. על רוסיה, כי גם רוסיה חלק מגוג ומגוג. כתוב, משך זה מסייה, אומר הירושלמי, מסך זה מסייה, אומר הפני מוישה, מה זה מסייה? זוהי מדינת מוסקובי. מוסקובי. גוג ומגוג זה חלק מי עוזר היום לסוריה, לאסד? רוסיה ואיראן וסין, סין גם כן. סין אני עוד לא מצאתי בתנ״ך, אני לא יודע איפה זה. אבל רוסיה אותיות זה סוריה, זה אותיות, אותיות. הם עוזרים להם. לכן, זה היסטוריה. עכשיו עמלק, מה זה עמלק? בשביל מה צריך לזכור עמלק באופן מיוחד? אסמק אומר,
בגלל שהקדוש ברוך הוא הציל אותנו מהעמלק. אנחנו צריכים לזכור, עמלק הוא כל הזמן, כל שונאי ישראל למיניהם נקראים עמלק. ילקוט מעם לועז שואל, למה דווקא עמלק? היו פרעה והיו רשעים אחרים. הוא אומר, כל הרשעים בעולם זה גדר של עמלק. כל אלה שתוקפים את ישראל זה עמלק. במיוחד גרמניה, הנאצים, לפני השואה, היה כאן ביקור של קיסר וילהלם הגרמני, ביקר בארץ ישראל. רבי יוסף חיים זוננפלד לא יצא לקרבל אותו. למה? הוא אמר, מצווה ללכת למלך, גוי גם כן, אבל לא לעמלק. גרמניה זה עמלק, כך אמר רבי יוסף חיים זוננפלד, אז לא ידע על השואה כלום, היה רחוק רחוק. היה עמלק. אנחנו פגשנו את עמלק, המן זה עמלק, איתר זה עמלק, עמלק עצמו שבא במדבר. שלוש פעמים בהיסטוריה פגשנו את עמלק, לפני שבאים לארץ ישראל, עמלק מפריע לנו. כשיוצאים ממצרים בא עמלק, כשיוצאים מפרובל יש עמלק, כשיוצאים מאירופה בא עמלק. וכשחזרו מבבר היה עמלק? אמן. תמיד כשחוזרים לארץ ישראל בא עמלק. אפילו דוד המלך נלחם נגד עמלק בציקלג. גם דוד היה צריך להילחם נגד עמלק. בספר שמואל, היה לנו כמה פעמים עם עמלק, כשהמפילים רצו להיכנס לארץ ישראל, ויקום ויקטום עד החורמה, אני אראה לכם מה שכתוב בפרשת שלח, תסתכלו על כמה פעמים אנחנו פוגשים את עמלק בהיסטוריה, זה לא פשוט. אני אראה לכם בשלח, וחוקת, שלב חוקת כמה פעמים, עמלק תקף אותנו בדרך יציאת מצרים. אחד מהמפורש, פה כתוב כך, בסוף פרשת שלב, לא בדיוק, בסוף כתוב אצל המעפילים. כתוב ככה, כי המלאקים, אל תעלו, כי אין השם בקרבכם ולא תנקו לפניכם, כי המלאקים והכנעני שם לפניכם ונפלתם בחרב, כי על כן שבתם מלפני השם, אחרי השם, ולא יהיה השם ממכם. ויפילו לעלות אל ראש ההר, וירד המעלקי והכנעני יושב בהר ההוא, ויקום ויקום עוד החומה. זה פעם אחת, זה פעם שנייה כבר, הפעם שלישית גם כן, בחוקת. בחוקת כתוב ככה, ויבואו דרך האתרים, מקום שהמרגלים עברו, וישמע הכנעני מלך ערד יושב בנגב, אומרים חז"ל זה היה עמלק שהתחפש לכנענים. לפי חז"ל זה לא בפסוק לא. אחר כך בשמואל גם כן עוד הפעם עמלק. כשדוד הלך עם דוד הלך עם הפלישתים. ויהי אחרי מות שאול, דוד שאול מכות את עמלק, ויש לדוד בצקלג ימים שניים. אז עוד פעם, כתוב כך. והמלאקים. ויבוא דוד ואנשיו אל העיר, והנה שרופה באש, ונשם ובני מלותיהם נשבו. מי היה? ויהי ביבוא דוד ואנשיו צקלג ביום השישי, והמלאקים פשטו את נגב וצקלג, ויכו את צקלג וישרפו את האש, וישבו את האנשים אשר בא מקטון הגדול. והיה ככה, דוד היה צריך ללחם נגדם.
להציל את כל השבי. עמלק, עוד פעם עמלק. אז זאת אומרת ככה, ההצלה ההיסטורית שלנו היא גם כן נקראת ההצלה מעמלק. זה אומר הסמ"ק. הסמ"ק אומר שמצווה לזכור חסדי השם. מצוות עמלק זה לזכור את חסד השם. תודה. המצווה של זכירת עמלק לפי הסמ"ק, ההצלות של עם ישראל. השנה, בעזרת השם, יש דבר מאוד מעניין, ממש מעניין. הגמרא בכתובות אומרת שאדם זוכר עד 60 שנה. אם הוא לא מיוחד, זיכרון של בן אדם, הדברים שלא על אחריותו, זה ל-60 שנה. עד 60 שנה זוכרים. שיקור בכתובות? בפרק שני. אומר בפרק שני, נדמה לי חב בית, אם אני לא טועה, זה דף חב בית. חב בית? חב בית. דף חב בית, אם אני לא טועה. בסביבה של חב בית. כתוב שעד 60 שנה אדם זוכר. זה משהו פנטסטי. את זיכרון עמלק, אחרי, פתאום באום החליטו לעשות יום זיכרון לשואה. באיזה שנה זה היה? בדיוק שנת אחרי 60 שנה של השואה, כדי שלא נשכח. הם לא יודעים את הגמרא, אבל ככה סיבבו. השנה זה 60 שנה למותו של סטלין בפורים. פורים לפני 60 שנה היה מפלה של סטלין. סטלין רצה להרוג את כל יהודי מזרח אירופה. זה יותר מ-60 שנה לא, מהשואה. זה לא, האום עשה יום הכרזות המדינה, יש יום השואה באום. נכון. זה בדיוק ביום ה-60 של המדינה, של השואה. זה מדהים, הם לא יודעים את הגמרא, אבל הנשמה שלהם יודעת. גם פה, עכשיו, השנה זה בדיוק שנת 60, זה היה בתשנ"ג ג', בפורים תשנ"ג ג' הייתה מפלה של סטלין, הוא קיבל שבז בפורים. סטלין מת בפורים, לפני 60 שנה. בדיוק, אקזקטי 60 years, מביזיזיר, בפורים. משמיים עושים חגיגה גדולה, השנה יהיה חגיגה גדולה. אוניברסיטת בר אילן החליטה לעשות את החגיגה הזאת, והנה יהיו פורים. אוניברסיטת בר אילן עושה חגיגה. על זה שסטלין מת, כי רצה להרוג 5 מיליון יהודים לפני 60 שנה, בדיוק. זה מדהים שבדיוק בשנת ה-60, גם השואה וגם בסטלין, עכשיו, ואף אחד לא יודע את הגמרא בכתובות, זה לא שבגלל הגמרא בכתובות, בדיוק בשנת ה-60, כאילו משמיים אומרים, אל תשכחו, not forgot, after 60 is here people will forget, make a memory day. אני חושב שזה השגחה פרטית מעניינת מאוד לראות את הדברים האלה. בדיוק בשנת ה-60, גם ההחלטה באום הייתה אחרי 60 שנה, וגם עכשיו האוניברסיטת בר אילן החליטה לאמץ את הרעיון הזה, והשבוע הבא יהיה חגיגה גדולה באוניברסיטת בר אילן. יום השנה, 60 שנה. לזכור את חסד השם שהציל אותנו. אני חושב שסטלין רצה פשוט לשלוח, לא, לא, לא. כל יהודי של ברית המועצות, לשלוח לסיביר, הוא רצה לעשות פוגרום. לא לסיביר, למדינה מזרחית של רוסיה הסובייטית, זה נקרא בירוביג'אן, לעיר בירוביג'אן. זה היה בהתחלה, עכשיו הוא רצה לעשות פוגרומים בדרך. רצה להרוג את כל יהודי מזרח אירופה. זה היה 5 מיליון יהודים שהיו אז במזרח אירופה, באותו שנה עדיין. אבל איך הוא רצה? ברכבות, הוא רצה לקחת אותם, הוא לקח אותם ברכבות, הוא רצה להסיע אותם ברכבות לסיביר, ובדרך לעשות פוגרומים. העם יעשה פוגרומים בדרך. אבל זה פולק את איזה...
קומוניסטית, ממש... זה ככה היה, אתה לא היית שם. זה לפני 60 שנה, אני יכול לספר, זהו זה. רבי יצחק זילבר סיפר לנו את הסיפור, איך שזה היה. רבי יצחק זילבר היה אז במחנה, בגולאג, אני יודע איפה הוא היה שם, בפורים. ואז הוא סיפר להם את מגילת אסתר, שהקדוש ברוך הוא הציל אותנו. אז היהודים שם לא היו מרוצים, אמרו, אנחנו בצוהר והסוף שלנו כבר קרוב, רואים את הרכבות שמכינים לנו. אמר להם, הקדוש ברוך הוא יכול תוך חצי שעה לגמור עם סטלין, זה לא בעיה. בתוך חצי שעה שמעו כבר את, ברדיו מגרמניה, מי שהיה לו רדיו, לא לאסירים רגילים, אחד מהעובדים היה לו רדיו, הוא פתח את גרמניה. בגרמניה הודיעו שסטלין קרא לו משהו. למחרת באו לרבי יצחק זילבר ואמרו לו, מה, אתה נביא? אני אומר שלא שנביא, אלא התפילות שלו עזרו. אז זה הדבר שני, לזכור את החסדים של אלוקים. צריך לזכור את חסדי השם. וזה יהיה לנו כך לנקם בו, כך לומד הסמ"ק. החרדים אומר, זה מצוות יראת שמיים. כתוב, מה זה רפידים? איפה המלחמה הראשונה הייתה? רפידים. דרשו רבותינו רפידים, רפו ידיהם מן המצוות. Was weak the hand from the mitzvot. רפו ידיהם מן המצוות. רפידים, זאת אומרת, זה יראת שמיים. לזכור שאם אדם לא עושה מה שצריך, יש עמלק עונש. עמלק זה הפנישמנט שלנו. זה מעניש אותנו. זה עמלק. לכן, כתוב, זכור ימות עולם, אומר רש"י, רש"י גם אומר, על המצווה של לזכור את ההיסטוריה, בעיקר אומר רש"י, לזכור את העונש של הרשעים. זאת אומרת, מצוות יראת שמיים, לפי הספרי והרש"י, המצווה היא יראת שמיים, לפחד מעונש. שיש עונש בעולם, לפחד מעונש. זאת אומרת, תזכור את המבול, תזכור את מהפכת סדום, בעיקר את זה צריך לזכור. את העונשים של ההיסטוריה. ואז אדם יפחד מהקדוש ברוך הוא. החינוך לומד טעם חדש. אמנם הרמב״ם אומר למה לזכור, כדי לזכור את האכזריות שלו, לא לשכוח את האכזריות שלו, שזה קרה בהיסטוריה קלקול גדול. שאול, אחרי 400 שנה, נצטווה למחות את עמלק. הוא שאל, מה עכשיו אחרי 400 שנה? נצטווה? ציווי. זה הכל. נצטוות, נכון? כן. נצטווה להשמיד את עמלק אחרי 400 שנה. הוא שואל, מה רוצים מהילדים האלה? הם לא יודעים כלום. מה רוצים מהבהמות? אבל זה היה טעות שלו. מזה יצא בסוף המן. אם לא השמידו את הרשע במן. לכן כל הזמן במגילה מה כתוב? המן האגגי. גרנפאזר, אגג, שמתבס... One day later, he killed him, was killed. יצא ממנו המן הרשע. אבל אני מוסיף עוד דבר. עד כאן זה מה שכתוב. אני מוסיף עוד דבר. I had something. בתורה כתוב, בפרשת יתרו, וייסעו מרפידים ויחנו במדבר סיני. אחרי המכה של עמלק, הלכנו יותר ברצון לקראת מתן תורה. מה כתוב בפורים? גדולה עשרה טבעת יותר מ-48 נביאים ושבע נביאות, שכולם נתנבאו ולא יחזיר אותנו בתשובה. מי יחזיר אותנו בתשובה? אמן. הטבעת שקיבל מאחשוורוש הביא אותנו למדרגה חדשה. עם ישראל קיבל את התורה מחדש, קיימו וקיבלו, השלמנו את מעמד הר סיני.
מעמד הר סיני הראשון היה המלאק, בגלל המלאק, אחרי המכה. בקבל התורה. פעם שנייה קיבלנו תורה בפורים אחרי האמן, המלאק. פעם שלישית, איך אומר, אומר האור שמח בספר משר החורמה, יחשוב הישראלי תחת ירושלים תהיה ברלין, אז תצא רוח שערה, אסטורי ולקם אאוט פון ברלין, בקוז בימין, a place of Jerusalem will be Berlin. הרפורמים כתבו בהגדה של פסח, לשנה הבאה בברלין, לא לשנה הבאה בירושלים, לשנה הבאה בברלין. The next year will be Berlin, not in Jerusalem. זה יחזיר אותנו בתשובה. עולם הישיבות של היום כל כך פורח, והחזרה בתשובה, זה התחיל בשואה. מהשואה זה התחיל. לא מיידית, אבל ההשפעה של השואה היה. זה יחזיר אותנו. הפסקנו לרצות להיות אירופאים. The big sin was we want to be like Europe. The Europe culture, what we saw. What is the word Europe culture? All of us is the Europe culture. אז זה מעניין, זאת אומרת, החזרה בתשובה שלנו הייתה תלויה ועומדת בעמלק. במלאק הראשון אני לא יודע מה הרוויחו, המלאק. במלאק השני אני יודע מה הרוויחו, המלאק הרוויח. הנכדים של אמן חזרו בתשובה, למדו תורה בבני ברק. גרמניה היום, יש שם הרבה גרים גם, יוצאי נאצים. מי גרמניה? גרמנים יש, גם בישיבה יש גרמניה אחת. כאן? כן, אבל היו לנו כמה גרמנים, בישיבה לבד היה לנו כמה גרמנים. אחד הגרמנים, הוא פרסם לי את הספר בעולם, על השם יוצאות בנוח. הגרמני הראשון שלמד פה בישיבה, הוא קישר אותי לגרמנים, וזה פרסם את הספר. הוא נחשב כמו המלאק? גרמניה זה המלאק. לא, שאלה, ש... לא, מי ש... גרמני ש... לא, מי ש... המלאק, זה אני אמרתי, ועוד חידוש אמרתי, עוד חידוש אני אמרתי. אמרתי שהיום אפשר לקיים את המצווה של המלאק. כולם אומרים איך, הרי אנחנו לא יודעים איפה המלאק. כתוב בהלכה שהיום אנחנו לא יכולים לקיים את המצווה כי אנחנו לא יודעים מי זה המלאק. אמרתי, זה לא בעיה, יש לי עצה שנקיים את המצווה. איך? כתוב ברמב״ם שהמלאק שמשמר שבע מצוות בנוח, הוא מפסיק, אני לא צריך להרוג אותו, הוא מפסיק להיות המלאק. אז אמרתי, אם כך, יש לנו עצה פשוטה, נהפוך את כל העולם לשומרי שבע מצוות בנוח. אז מכינו את המלאקיות שבעולם, לא את המלאק, את המלאקיות. וזה נקיים את המצווה בצורה יותר פשוטה. נמחה את המלאקיות שבעולם, על ידי שנחנך אותם לקיים שבעולם בנוח. היו אצלי גויים הגרמנים, שאלו אותי על הנחיית המלאק. אמרתי להם את היסוד הזה גם כן. אמרתי, אנחנו נמחה את המלאקיות, זה יפתור את הבעיה. גימור ריש מם. ריש מם זה 240 עמלק. גימור זה השלישי. עמלק השלישי זה גרמניה. גרם. ישמעאל זה עמלק? לא, ישמעאל זה שותף של עמלק, לא עמלק. הפסוקים, תיקח בראשית, תראה את זה. אבל זה חינם כלפי עם ישראל, תסתכל. תיקח את החומש, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. והארץ הייתה תוהו, אומר המדרש זה בבל, ועבורו זה מדי, חושך זה יוון, על פני תהום זה מלכות רביעית, שאין לה חקר. זה רומא. על פני תהום, שני המילים האלה על פני, זה יוצא בדיוק גימטרי המלאק, תאום יוצא ישמעאל, בדיוק. זאת אומרת, כל ההיסטוריה, ארבע מלכויות, ובסוף עוברים דרך המלאק זה השואה, עכשיו המלחמה שלנו עם הערבים ישמעאל.
תהום זה בדיוק גימטרי ישמעאל, ועל זה בדיוק גימטרי עמלק. עכשיו יש שאלה כזה, שאמרו שבגלל שישמעאל עשה ברית מילה, בגיל 13, כשהיה בר מצווה, ולכן ממי השישי אחרי ספירה, יש להם כאילו שליטה על ארץ ישראל על 13 מאות. וזה אמור, כבר להסתיים במאה ה-20. זה נגמר, זה נגמר. אבל זה עוד לא נגמר, למה? זה נגמר, הם לא שולטים על הארץ, הם רק פה, רק זה... אבל הם עדיין עושים בעיות. עושים בעיות זה כן, אבל זה לא אמור שלא יהיה. אבל שליטה על הארץ זה עכשיו שליטה שלנו על הארץ. נגמר השליטה של עמלק. אנחנו לא בסדר, אז הקדוש ברוך הוא שולח לנו אותנו, להחזיר אותנו בתשובה. מלחמת ששת הימים החזירה בתשובה את יהודי רוסיה, מלחמת יום כיפור החזירה הישראלים בתשובה. רואים שכל המלחמות האלה מחזירים אותנו בתשובה. בלי המלחמות היינו שוכחים את התפקיד שלנו. לכן אנחנו בפורים, נודה לקדוש ברוך הוא גם כן, על הניסים ועל הנפשעות והרשעות ועל המלחמות. מי צריך מלחמות? צריך, צריך, לצערנו הרב צריך. המלחמות מחזירים אותנו בתשובה. השם איש מלחמה. כן. כתוב. נכון. באנו מלחמות, אתה אומר כל... גם כן באנו מלחמות, שהקדוש ברוך הוא עושה את המלחמות. רצה הקדוש ברוך הוא לעשות את חזקיהו מלך המשיח בצנחריב גוג ומגוג. כנראה בלי גוג ומגוג אין משיח. בלי מלחמות אין משיח. מלחמת העולם הראשונה נתנה לנו את בלפור, מלחמת העולם השנייה נתנה לנו את המדינה. מלחמה השלישית כנראה תיתן לנו את המשיח. לצערנו זה ככה זה. טוב, זהו. אז למדנו קצת למה צריך לזכור את עמלק. להכיר תודה לקדוש ברוך הוא, לדעת שיש דין ודיין, יש עונש, ולהכיר גם כן את אכזריותו של עמלק. אכזריותו. למה אנחנו צריכים למחוק את עמלק? למה צריך ללחם נגד הרע? הומניזם, ההומניזם שלנו, של העולם הגוי, רע מאוד. חיזבאללה זה לא טרור. היום שאנחנו רואים על זה הומניזם של בני אדם. הומניזם זה מיסטייק, ביג מיסטייק. לא נלחמים נגד הרע. היפוקריטיס של ההומניזם זה הרבה היפוקריטיס יש בזה. אז זה מה שהיה לנו טעות בהיסטוריה. שאול המלך, זה הטעות שלנו. שאול המלך שאל את הקדוש ברוך הוא, בשביל מה להרוג אותם? כבר זה, שאול ואז הומניסט. יברוג תאמן, הומניזם בגרמן. זה מה שהתורה נלמד אותנו. כתוב, ואהבת את השם אלוקיך בכל נפשך, בכל לבבך ובכל נפשך, בשתי יצריך. צריכים גם להיות רע. איפה צריך להיות רע? אוהבי השם, שנאו רע. שומר נפשות חסידה מיד רשעים. שנאו רע. הלא משנאיך השם בשנאה מתלונך את כותה. תכלית שנאה שנאתים. הנשנא את עמלק זה מצווה ללמד אותנו שצריך לשנא את הרע. היה אחד, טיפש, פרופסור גדול, אבל טיפש גדול גם. בפורים, היה ביום ראשון של פורים היה בירושלים, ביום השני של פורים ברח לתל אביב, כדי שלא ישמור פורים. אמר, הוא לא יכול לשמוח שהרגו אנשים. אדם... מה? הוא לא יכול לשמוח כשהרגו אנשים. הרי אנחנו ניצחנו את האויב שלנו שבא להרוג אותנו. הוא לא יכול לסבול שהרגנו אנשים. והאדם הזה קרא לחיילים שלנו יהודה נאצים. כמו שהתנועה פוליטית, שמאלנית. כן, היא רק עוזרת לרוצחים. כן. זה מה שפרשת עמלק באה ללמד אותנו עוד דבר, שצריכים לשנוא את הרע ולא לרחם על הרע. כי מי שמרחם על הרע,
וזו טעות גדולה של אירופה. אירופה נותנת לאסירים, לפושעים, תנאי טובים בכלא. גם היום רוצים לאסירי הביטחון להקל עליהם את ה... זה רחמנות על האכזרים, זה אכזריות על החברה הטובה. מי שמרחם על גנבים ורוצחים, הוא רשע גדול, כי הוא מתאכזר על האנשים הטובים. מי שעוזר לגנבים ורוצחים להרגיש טוב בבית סוהר, אם זה ג'ל, to have comfortable life, is very cruelty. כי הוא מתאכזר על האנשים הטובים. Because so as much from... מי יאכזר? מתאכזר. מתאכזר. רוזנה. מתאכזר, מי שמרחם על הרשעים, זה מה שגם כן מלמד אותנו מחיית עמלק. לא לרחם על רשעים. זה גם עוד מצווה, לא לרחם על רשעים, אני לא משנאך השם אשנא, ואוהביך את תכלית שנאה שנאתים לא אויבים היו לי. לא, לא לרחם על רשעים. מי שמרחם על רשעים הוא מתאכזר על הטובים. כי הרשעים אז לא פוחדים. מי שמוכן להיות עורך דין של פושעים, צריך לבדוק את המוסריות שלו. זו עובדה. כל אלה שצועקים עלינו בגלל הפלסטינאים, אף אחד לא אכפת לו שעכשיו הרוגים בסוריה, 70 אלף הרוגים יש פה בסוריה. ואנחנו עושים... בונים קצת בשטחים של הפקר, בשטחים, אז העולם צועק עלינו. ושהרגו עכשיו בסוריה 70 אלף איש לא אכפת לאף אחד. ככה זה בא ללמד אותנו, שבחיית עמלק צריך למחות את הרע, לא לבחר, לא לרחם. זה מצווה רשות או מצווה... זה מצווה, להגן עלינו זה מצווה, זה לא רשות. הגנה זה לא רשות. הבא להורגך השכם להורגו, זה לא מצווה, סתם רשות לחובה. הבא להורגך השכם להורגו, מי שרוצה להורג אותך, אתה תהרוג אותו קודם, שלא יהרוג אותך. אז זה מצווה, נכון? זה נקרא לכם מצווה, כן. להגן עלינו זה מצווה. טוב, בואו נראה עכשיו. אני מתחיל לקרוא את ה... בפנים את ה... מצווה תו ריש ג' תו ריש ג' שנצטווינו לזכור מה שעשה עמלק לישראל. מה הוא עשה? שהתחיל להתגרות בם בצאתם ממצרים, בטרם נשא גויים וממלכה ידו עליהם. לא היה שום סיבה להילחם נגדנו. זה לא באנו לשטח שלו, רק שנאה. עניין שכתוב ראשית גויים עמלק, בתרגומו ריש קרביה לישראל אבי עמלק. ראש הלוחמים בישראל היה עמלק. למה? שהכל היו יראים מהם. ושומם היד הגדולה אשר עשה להם השם במצרים. העמלקים ברוע ליבם ובמשגם הרע לא שתו ליבם לכל זה והתגרו בם. והעבירו מתוך כך יראתם הגדולה מלב שער עמוד. חז"ל קוראים לזה אשר קרחה בדרך. מה זה קרחה בדרך? קירר אותנו בדרך. איך? וזו שיצא למלחמה נגד היהודים, מכירר את ה... וכעניין שמשלו בזה, למשל רבותיהם, זכרונם לברכה, ליאורה רותחת, שאין כל בריאה יכולה לרדת תוכה. ובא אחד וקפץ וירד לתוכה, אף אותי שנכווה, יאורה זה סיר גדול. מים רותחים עוד. בא אחד וקפץ, הכיר אותה לאחרים.
ועל זכירת עניינם זה נאמר זכור את אשר עשה לך מלאק בדר בצטר מצרים. רבי שושי המצווה, מה הטעם של המצווה? אז הוא אומר, לתת אל ליבנו שכל המצר לישראל סלוי לפני השם ברוך הוא, וכי לפי רעתו ועמדתו לדברו, לזכות עם רעתו ורעתו. הוא אומר, החינוך צריך לזכור חשיבות עם ישראל. מי שנלחם בעם ישראל, יהיה לו עונש גדול. צריך להשמיד את הצעירים ועבור. השאלה הגדולה שלנו היום, ואין לי תשובה מספיקה, למה גרמניה עוד לא קיבלה את העונש שלה? גרמניה לא, עדיין לא קיבלה את העונש שלה. בהיסטוריה יש לזה הסבר. נבוכדנצר החריב את ירושלים, וגם הוא לא קיבל את העונש. למה? כתוב בספר דניאל, שדניאל אמר לו, כל זמן שתיתן, היו הרבה יהודים עניים, אמר לו, תיתן להם סיוע כספי, צדקה. כל זמן שהוא עזר ליהודים, הוא לא נענש. כשהוא הפסיק לעזור ליהודים, הוא קיבל את העונש. גרמניה עוזרת לנו עד היום. היא נותנת לנו שילומים. אמרת? היא נותנת שילומים, פיצויים. פיצויים. היא משלמת עד היום. וכבר יותר מ-60 שנה שמשלמת. היא משלמת כל הזמן. לכן היא עוד לא קיבלה את העונש שלה. אני לא יודע אם תקבל את העונש או לא תקבל את העונש, אבל לכל פנים, אנחנו יודעים לפי הסיפור בגמרא, שלמה נבוכדנצר לא קיבל את העונש מיד, כי הוא עזר ליהודים. כל זמן שהוא עוזר ליהודים, הוא לא מקבל את העונש. גרמניה עוזרת לנו עד עכשיו. לכן היא לא קיבלה את העונש. היא עוזרת עד היום. אבל למה צריך לקבל? עונש נכדים של נאצים, זה לא הם עשו משה, זה רק סבות שלהם, כאילו... זה לא בדיוק ככה, כיוון שזה מפקד המון אבות הבנים, אם הם רעים כמו אב הסבא, אז מקבלים את העונש של הסבא גם. בדרך כלל זה גם נשמות של גלגולים, זה לא... מערכת הגלגולים, פרקרניישן, זה יש תמיד. גלגולי נשמות. יש חשבונות שמיים. אנחנו למדנו בגילת אסתר שמרדכי תיקן את בזעקה הגדולה שלו, מה שיעקב גרם לעשיו לזעוק זעקה גדולה ומרה. כשנודע הגזרה של המן למרדכי, צעק זעקה גדולה ומרה, אומרים חז"ל זה היה כנגד הזעקה הגדולה ומרה של עשיו כשיעקב לקח את הברכה. אין דבר הולך לאיבוד. צריכים לשלם את זה באיזושהי צורה. איך, את החשבונות, מה שאתה שואלת, מה הבנים מקבלים את העונש, זו שאלה חשובה מאוד, ובדרך כלל התשובה היא גלגול. אחרי שאנחנו יודעים את סוד הגלגול, ובימינו הנושא של גלגול נשמות קיבל אפילו אסמכתה מדעית במידת מה, שאנחנו יכולים לראות את זה. אני קראתי מאמר, מישהו הביא לי עיתון, אני לא יודע איזה עיתון היה, אם זה היה מעריב או ידיעות, הוא הביא לי את הקטע הזה, שבן של אדם אומר לאבא שלו, מה אתה קורא לי יוני? אני ירמי, אח שלך. אח שנהרג בתאונת דרכים. הוא חשב כל הזמן האבא שהוא שמע את הסיפור ואימץ לעצמו את השם של הדוד. כשהם הגיעו לעיר שהם נולדו פעם לביקור, אז הוא הראה לו את המקומות, הוא אומר, לא שיחקנו פה זה פי, כשהגיעו למקום שהוא נהרג, הוא התחיל לצעוק, אני מת, אני מת. באותו מקום שהוא נהרג בפעם הקודמת. אם אתה, אצל הדרוזים, האמונה בגלגול נשמות היא מאוד מעניינת. סיפר לי רופא שעבד עם דרוזים בגולן, שיום אחד חייל דרוזי ביקש מהחיילים שיעזרו לו לחפש את הקבר שלו. עד שמצאו איזה קבר, הוא אמר, הנה, זה הקבר שלי בפעם הקודמת. יש חשבונות שמיים שהם גלגולים. אנחנו לא יודעים את חשבונות שמיים, אבל זה, הכל יש לזה חשבון. גרמניה עוד לא קיבלה את העונש שלה, אולי לא תקבל, כי היא עוזרת לנו היום בצורה לא, מוזרה מאוד. מרקל, היא עוזרת לנו יותר מכל האירופאים.
האירופאים, זה נכון. מכל האירופאים, כאילו זה אותם. היא נתנה לנו גם את הצוללות עכשיו. מה המשיכה בת? צוללה זה אוניות תחת למים. מה? קרבלה בתוך היער. מה זה נקרא צוללת? צוללת. היא נותנת לנו הרבה דברים. לכן, לפחות מרקל, היא שומרת על גרמניה שלא טובה בזה שהיא עוזרת ליהודים. אז נמשיך הלאה. כמו שאתה רוצה במלאכים, מפני שהשר ראה גדולה לישראל שהתחילו להזיקם, ציוונו ברוך הוא לאבד זכרו מן הארץ אשר יש אחר בתקלה. כל אלה שפוגעים ביהודים מקבלים את העונש שלהם בסוף. מדיני המצווה, מה שאמרו זכרונם לברכה, שחיוב שכירה היא גם בלב ובפה. וכן הוא בספרי, זכרות אשר עשה וגומר, יכול בלבבך, כוונה בלבבך לבד, כשומר לא תשכח, כתוב זכור ולא תשכח, כתוב שני דברים. זכור זה הכוונה, זה לא רק remember, אלא מנש, תזכיר, תדבר. לא תשכח רש יחת הלב אמור, אמר אני מקיים זכור, שתהיה שונה בהפיך עד כמה ספרי. וכל זה כדי שלא ישכח הדבר. אני הייתי אומר שזכור, אולי זה גם כן בשביל לספר לאחרים, לדור הבא. למה צריך לזכור בפה? הוא אומר, הכי נכון מסביר למה צריך בפה, שזה יותר חזק. אם אדם זוכר רק בלב, זה פחות משפיע על האדם. יותר משפיע על האדם כשהוא מזכיר בפה. ולמה צריך את כל זה לזכור? כדי שלא ישכח הדבר, פן תחלה שבתו ותחסר מהלוואות באורך הזמנים. ולזכירה הזאת בלב ובפה לא ידענו בזמן קבוע. הוא אומר, בתורה לא כתוב. איפה להזכיר, כמה להזכיר, מה להזכיר. לא ידענו בזמן קרוב בשנה או ביום, כמו שצווה במשרד יציאת מצרים, על יציאת מצרים כתוב, למען תזכר מצרך ומצרים, כל יום מחייך, כתוב כל יום, כל יום, כל לילה. למה מציאת מצרים כתוב מתי? אומר בעתם, למה מציאת מצרים? כי בשכירה היא כרדת. כמו שהכרנו לדיבור הזה בהרבה מקום בספר, יציאת מצרים זה הדבר, אחד מהדברים המרכזיים של היהודי, לדעת שיצא ממצרים. אבל טעם זכירת מה שעשה עמלק אינו רק, אלא שלא תשכח שנאתו מליבנו. כל הסיבה היא רק שלא נשכח לשנוא אותו. די לנו בזה לזכור עניין, פעם אחת בשנה, או בשתי שנים, או שלוש. אתה עושה מדאורייתא מספיק פעם בחיים בערך, או פעם בכמה שנים. והנה, בכל מקומות ישראל קוראים ספר התורה בשנה אחת או בשתיים או שלוש לכל הפחות. כי בארץ ישראל היו קוראים כל שנה את החומש. בחוץ לארץ כל שלוש שנים, שהפוך, בארץ ישראל היו כל שלוש שנים קוראים את התורה. היו מחלקים את הפרשיות לשלוש. מה שאצלנו, שנה אצלנו זה לקח שלוש שנים. אולי בגלל שיותר למדו את הפרשה. מורדים. ובאמת זה was reading, בארצל was learning. כנראה זו הסיבה שבארצל יותר למדו, אז לכן למדו פחות, לקחו יותר קטעים יותר קטנים ולמדו אותם יותר לעומק. המדרשים, וזה של ארץ ישראל. לכן אני חושב שאולי בגלל זה, כי המדרשים, כמו שהרחיבו, more wide learning, זה היה בארץ ישראל, לכן זה פרשה מזמור שיותר קצר. ובחוץ לארץ הם יותר קרוב. בחוץ לארץ, ואנחנו עושים כמו בבל, הם גורמים את התורה כל שנה. אבל בארץ ישראל היו קוראים את זה כל שלוש שנים. שנה אחת או בשתיים או שלוש לכל הפחות, והנה הם יוצאים בחפש הזו. ואולי נאמר, כי מנהגם של ישראל, בפרשת זכור, לקרותה בשבת מיוחד כל שנה ושנה, התורה היא מפני זו שקבעו כן. אומר, אולי זה חיוב תורה. יש באמת, רבי ישעיהו ברלין אומר, למה צריך לקרוא כל שנה? הוא מביא רש"י, שבטבע של בן אדם, שאחרי שנה שוכחים, זה כבר מצב חדש. אבל כתוב שם כמו ככלי עובד, שנה
אדם, הזיכרון של האדם חי יותר. אמרנו, עד 60 שנה אדם זוכר, אבל חי זה שנה. לכן אומר שמצווה לקרוא את זה כל שנה, כי הזיכרון של בן אדם זה בעיקר לשנה. לפני מצווה זו שקבעו כן, והוא השבת שלפני פורים לעולם. ודין יהיה לקרותה ביום פורים, לפי שהוא מעניינו של יום, כי המן הרשע היה מזרעו. אז הוא שואל, למה לא קוראים את זה בפורים? אנחנו בפורים כן קוראים, ויבוא עמלק. אבל המחייתו של עמלק, זה גם כן יש ויכוח, אם יוצאים ידי חובה במה שקוראים בפורים, כי בפורים קוראים ויבוא עמלק, לא קוראים להתחיל במחייתו. אז הוא אומר, כי המן הרשע היה מזרעו, אבל להודיע שקודם נעזר להצטלן בסחירה זו, קבוע פרשה כזו בפורים. עוד לפני המן היינו צריכים לזכור את זה. אבל סמכו לפורים הזה ראש אמור זכרונה וברכה במקומו, סמכו עניין לו, כי זה דומה לעניין הזה. נהג המצווה הזו בכל מקום, בכל זמן, מסחרים. אומר שכל המצווה בשבת זכור לא צריכים נשים ללכת, אבל זה לא ככה. במציאות היום, אצל אשכנזים, אנחנו פוסקים שגם נשים חייבות. במיוחד אם זה לזכור את ההצלה, או לזכור שיש עונש בעולם, וגם נשים צריכות לדעת. אם אנחנו אומרים שזה כל הזה רק מטרה כדי להילחם בעמלק, זה באמת נשים פטורות. כי להם לעשות את המלחמה ונקמת האויב, ולא לנשים. הוא עובר על זה ולא זכר בליבו, וקרא בפיו מעולם מה ששמר כישראל. אם אדם לא קורא אף פעם את זה, ביטל עשה זה, וגם אמר עליו שבא על זה, שהוא לא תשכח כמו שזה טוב אליו, שהוא עושה את זה בזאת השם. זה שחיית עמלק. עכשיו, מצווה תף ריש דלת, עוד מצווה אחת, נלמד עכשיו. יש כאן, לפי החינוך, הוא עשה בזה שלוש מצוות. תף ריש היא שלא לשכח מה שעשה לנו, שנמנענו מלשכח מה שעשה לנו עמלק, כלומר, התחלתו להזיק לנו, זה מה שעשה לנו. אז זה נאמר פרשה הזו שמעלק לא תשכח, וכתוב בספרי זכור בפה, לא תשכח בלב, כלומר, לא תשתיר שנאתו ולא תסירה מנפשך, עניין שתשכח אותו. אל תבטל את החשיבות של המצווה בלבך. זה מה שאומר, מה זה נקרא, לא נשכח בלב. אדם זוכר או לא זוכר, אלא כמובן לא לעשות דברים שמבטלים את הספירה. כן, זה המצווה, זה משהו שהמצווה שלנו עכשיו. אבל עכשיו יש עוד מצווה שעוד לא גמרנו אותה. להילחם נגד עמלק. עד עכשיו דיברנו למה צריך לזכור את עמלק. עכשיו נלמד את המצווה למחות זרעו מן עמלק, להרוג אותם. שנצטווינו למחות זרעו של עמלק ולאבד זכרו מן העולם, זכר ונקבה, גדול וקטן. אז זה נאמר תמחה זכר עמלק, שבכלל זכר הוא הכל. וכבר טעה בניקוד תיבה זו גדולה דור, והוא יהיה בן צויה, וישיב על נקבתו, למד זכר זו מלשון זכר. מן. לא תימן. תימן. לפי שרבו, כן, לא תימן, כן, לא השגיח יפה לה, שם דום כזו נשתבש, והוא היה וקרא זכר במקום זכר, כמו שבא ובא, ואת הפרק לא יפור. ושורשי המצווה, העניין שכתבנו במצווה קודם, דיני המצווה קצרים הם, והם מבוארים בפרק שמיני מסותה, וזאת מן המצוות המוטלות על הציבור כולם. זה חיוב לצאת למלחמה. מלחמה זה לא עניין פרטי של בן אדם, זה עניין מלחמה זה של ציבור, the nation, obligation. עניין שאמרו זכרונם לברכה, שלוש מצוות נצטברו ישראל בשעת כניסתם לארץ, למנות להם מלך, לבנות להם בית הבחירה, להכריז זרע עמלק. ובאמת, מוסיף החינוך מסורה שלו, ובאמת, כי גם כל יחיד מישראל, הזכרים, מוטל חיוב להורגם לעבדם מן העולם, אם יש כבר בידו. בכל מקום, בכל זמן, אם אולי ימצא אחד מכל זרם, עבר זה ובא ידע אחד מזרם עמלק ויסיפק בידו כבוד הרגו ויתן לעשה זה. החינוך לומד חידוש גדול שיש גם חיוב פרטי, אישי, private obligation. אם אדם נפל בידו עמלק, אם מיט עמלק אני אוהב פונד, תוקילים, חייב להרוג אותו. זה מה שלומד כאן
החינוך הוסיף מצווה מעצמו, שזה לא רק חובה לעם, ואני אומר שזה שתי חלקים. אני הייתי אומר ככה, ללכת להילחם נגד עמלק, to go to his land, to fight with him, is obligation of the nation, of the king of the nation. יש אומרים שזה רק חיוב על המלך, או חיוב על העם. אבל על אדם פרטי שהעמלק נופל לו בידיים, יש חיוב לכל אחד ואחד. באופן אישי, זה חינוך מחדש, שיש גם חיוב למחות את עמלק באופן אישי. פרטי, אם אפשר. ובמיוחד מה שאנחנו הוספנו, שאפשר היום לקיים את המצווה על ידי מחיית המלקיות. אם אנחנו מלמדים שורץ עוד לנוח את המלק, אנחנו מחיית את המלקיות. זה מה שאני חושב שכאן יש להוסיף. וגם להתבונן שמתוך הצרות באים הדברים הגדולים, מתוך הצרות. בגלל עמלק קיבלנו את התורה, בגלל המן יש לנו את קבלת התורה, ובגלל השואה יש לנו את המדינה וגם את החזרה בתשובה. זה גם צריך ללמוד, שמהרע הקדוש ברוך הוא לא עושה רע. אם נראה לנו רע, צריך להסתכל בסוף כמה טוב יוצא מזה. יש לנו את פורים, בלי המן אין את פורים. בלי השואה אין מדינה, אין חזרה בתשובה. אין כלום. אני שאלתי את הקרובים שלי שהיו בחוץ לארץ בזמן השואה. אמרתי להם, אם לא הייתה שואה, הייתם נשארים יהודים? בכלל לא יכול להבטיח לי. הבנים שלהם ודאי שלא יכלו יהיה להבטיח. על עצמם אולי כן, אבל לא על הילדים. גם הילדים שלהם יראי שמיים, יש ביניהם תלמידי חכמים. זה לא היה קורה בחוץ לארץ בשום אופן. אז צריך לזכור גם את זה, שמהרע, שנראה לנו רע, מה שהקדוש ברוך הוא עושה, מסתכלים בסוף, וראית את אחוריי לפניי לא יראו. כשאתה מסתכל אחרי זמן אחוריי, וראית את אחוריי, אז אתה מבין כמה הקדוש ברוך הוא צודק, לפניי לא יראו. בשעת מעשה אנחנו לא מבינים, אבל אחר כך מבינים. גם זה לומדים ממלחמת עמלק. אז יש הרבה דברים שלמדנו היום קצת מעמלק, אבל מסתבר שזה לא הכל, יש עוד יותר. כי יש עמלק בלב גם כן. יש שלוש סוגי עמלק. יש עמלק ביולוגי אצל הגויים, יש עמלק בתוך עם ישראל, כתוב בזוהר הקדוש, שבזמן המשיח יהיו גם עמלקים בתוך היהודים. אלה שעוזרים לגויים נגד עם ישראל זה עמלקים, בתוך עם ישראל. והחסידים אומרים שיש עמלק בתוך הלב שלנו, יצר הרע זה עמלק שלנו. והכוח העיקרי של עמלק זה ספק, עמלק גימטריה ספק, big doubt. הוא לא בא, I don't come to say to be bad, he make doubt. ספקות הוא עושה, doubt. זה מה שהוא עושה לנו, ספקות. בעיקר בלחמה של עמלק, לעשות ספקות. טוב. השם יעזור לנו וכאן נגמור עם עמלק בעולם, ואז כתוב מלחמה לשם ועמלק מדור דור. אז זה התיקון של העולם, יש לי. לא יהיה יותר עמלק בעולם.